שמי דוד קרן יאו, אני עולה לכיתה י' בבית ספר עירוני ד' בתל אביב. השנה התחלתי ללמוד בתוכנית מדעני וממציאי העתיד, במסלול הסייבר, באוניברסיטת תל אביב. במהלך שנת הלימודים הראשונה של חבריי ושלי, למדנו שפות תכנות, פייתון וסי. למדנו גם את הקורס מתמטיקה בדידה, המכיל חלקים מלוגיקה, תורת הקבוצות וקומבינטוריקה. בסוף השנה ניגש לבחינה האקדמית במתמטיקה בדידה. בשנה הבאה נלמד אלגברה לינארית ומבוא מורחב למדעי המחשב. בתוכנית הנשיא גם הפן החברתי מפותח. כולנו חברים וכולם מתכננים לבנות עולם, ביחד. אני אוסיף תמונה מהבית שלי. תארו לכם דירה עירונית, קטנה, בלי טלוויזיה, ואמא אוהבת ששולחת את בנה לבלט כחוג ראשון בגיל 6. מאז, דרך שחמט, אייקידו ומתמטיקה, הגעתי לסייבר. שחמט היה עוד חוג שהתחלתי, ואני זוכר את ההנאה הגדולה במשחקי קבוצות. אני גם זוכר את הלמידה הרבה, במשחקים ארוכים עם היריב. היו יריבים מבוגרים וצעירים, שלימדו אותי איך להפסיד ואיך לנצח. השיעור הגדול לחיים היה ריכוז. אני יכול לדבר על אייקידו אפילו יותר, אבל אני רק אגיד שזו אמנות לחימה יפנית, שחוץ מהומור ויציבה טובה, מספקת משמעת. כדי להשלים את המסר שלי על כך שריכוז ומשמעת מכניסים אותך עמוק לסייבר, אנסה לתאר את יתרונה של המתמטיקה. מתמטיקה היא ספרי חוקים סודיים למשחקים הגדולים ביותר שאנושות מכירה, בין אם מדובר על כלכלה ועל מחקר בפיזיקה, ובין אם מדובר על מדעי המחשב ובניית מרחב הסייבר. הדובר הבא שלנו הוא מני ברזילאי. מני הוא מנכ"ל 42, מומחה סייבר וחבר בפורום הבכיר של יובל נאמן. מני ניהל בעברו את המחלקה לביקורת מערכות מידע בקבוצת בנק הפועלים, וכן היה מנהל אבטחת המידע של המערך הטכנולוגי בחיל המודיעין. ברמה האישית אני מעריץ את מני ומתרגש מאוד להזמינו לבמה. אוקיי, גבירותיי ורבותיי, אורחים נכבדים, ילדים, ילדות, נערים, נערות, אבא, אמא, מורים, מדריכים, מנהלים, אנשי הפקה, אנשי צוות, האיש שאחראי על התאורה, האיש שאחראי על המקרן, האיש שאחראי על הסאונד, שלום לכולם. לפני שאני אציג את עצמי ואני אגיד לכם בדיוק מה אנחנו עומדים לעשות פה היום, אני רוצה לשאול אתכם מספר שאלות בשביל להבין טוב יותר מי אתם. למי יש סמארטפון כלשהו? יופי, למי אין סמארטפון? יש כאן מישהו שאין לו סמארטפון. אין לך סמארטפון, מעניין, אוקיי. למי יש אייפון? אייפון. למי יש אנדרואיד כלשהו? אוקיי, יש כאן מישהו שמביך את עצמו ויש לו Windows Phone? למה? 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 אוקיי, למי יש פייסבוק? אוקיי, סבבה, למי אין פייסבוק? וואו, טוב, אני אדבר יותר לאט. למי יש טוויטר? למה? מה קורה איתכם, אנשים? למי יש יותר מחשבון אחד בפייסבוק? תישארו אחרי ההרצאה. למי יש, מי אי פעם קנה מ-eBay? וואו, מאמזון? מאלי אקספרס? מדיל אקסטרים? בדרך כלל זה בנות שמרימות את הבנים, מה קורה איתכם? אוקיי, למי יש ביטקוין? יש כאן מישהו שיש לו ביטקוין? יש לך ביטקוין, מעניין, יש לכם ביטקוין, ברור. ברור. אוקיי, שאלה אחרונה, תקשיבו טוב. אם אתם הייתם צריכים לבחור, אם אתם הייתם צריכים לבחור, בין לבלות 3 ימים בלי הטלפון שלכם או בלי מברשת שינה, מה הייתם בוחרים? בדרך כלל כשאני שואל את השאלה הזו, זה מתחלק ל-60 אנשים שהיו, 60% מהאנשים היו מוותרים על מברשת שיניים ו-40% של קרנים.
אז שמי מני ברזילאי, שמעתם אליי, אני לא אדבר על עצמי, אני רק אגיד לכם שגם אני בצעירותי הייתי חנון. בניגוד לקרן, אני נשאר תכנון. אפשר לראות את זה, להבדל בינינו. אני התחלתי את העולמי בזה שהמחשבים עוד בתקופתי נראו כך. אני הייתי מאוהב בנושא הזה של מחשבים, הייתי מבלה הרבה שעות סביב מחשבים. הבעיה עם זה הייתה, ואולי חלקכם סובלים מאותה בעיה, שכל מקום שהלכתי ביקשו ממני, אם אתה כבר פה איזה חמוד, אני אקח עוגיה, רק תתקן לי איזושהי בעיה במחשב, וכל מקום שאני הלכתי, ביקשו ממני לתקן בעיות במחשב. עד שיום אחד נמאס לי, בגיל 16 באתי לחבר מהכיתה, אמרתי לו, נמאס לי, אני שונא את זה שיש המון בעיות במחשבים, כל הזמן יש בעיות במחשבים, אני שונא את זה. מעכשיו, מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים לפתוח עסק של תיקון מחשבים. ובגיל 16 פתחתי את העסק הראשון שלי יחד עם חבר מהכיתה. כל מה שהיינו צריכים בשביל לפתוח את העסק, הוא אמר לי, אין לנו כסף, איך אנחנו נעשה את זה? אמרתי לו, כל מה שאנחנו צריכים זה להדפיס כרטיסי ביקור. יש לך כרטיס ביקור, יש לך עסק, מי יודע. אז הדפסנו כרטיס ביקור, לחברה הראשונה שלנו קראנו EMS, שזה שם ממש מטופש, אבל זה מה שהיה. וכך נראה הכרטיס ביקור, הנה אתם יכולים, EMS, תיקון, תמיכה, הדרכה, לא היה לנו מה לרשום, אז תמיכה ותיקון זה אותו דבר, אבל לא היה לנו מה לרשום, אז רשמנו שני הדברים. ומאותו רגע נורא אהבתי את העובדה שהיו מלא תקלות במחשבים, כי בעצם עשינו הרבה מאוד כסף יחסית לגיל שלנו, והחברה הזו המשיכה, החזקנו אותה עד שהתגייסנו לצבא, בגיל 18 כמובן התגייסתי לצבא, הייתי 7 שנים בצבא, יצאתי לקורס קצינים, חזרתי, הייתי מנהל אבטחת המידע במערך הטכנולוגי בחיל המודיעין. וכך אני נכנסתי לעולם המחשבים, ומאז אני נמצא בעולם הזה. ואנחנו קצת הולכים לדבר אולי על ההתפתחות של איום הסייבר, ואיפה אנחנו נמצאים היום ולאן אנחנו הולכים. אתם יודעים שכל בוקר שאנחנו מתעוררים, אנחנו מגלים שאנחנו התעוררנו לעולם שהוא קצת שונה. העולם שאנחנו עזבנו כשהלכנו לישון בלילה, זה לא אותו עולם שאנחנו התעוררנו אליו, נכון? בשביל רובנו, ואני מניח שזה נכון, לגבי חלק גדול מהאנשים שנמצאים פה, הדבר הראשון שאנחנו עושים כשאנחנו מתעוררים בבוקר זה מה? שולחים יד ותופסים את הטלפון, לראות מה קרה באותם כמה שעות שאנחנו היינו אאוט, שחס וחלילה לא פספסנו באותם כמה שעות, איזשהו משהו חשוב. אני לא יודע אם שמעתם על הפילוסוף הזה, הרקליטוס, שחי במאה ה-50 לפני הספירה, והוא אמר את המשפט שהדבר היחידי בחיים שקבוע זה השינוי. ובאמת אנחנו רואים שהכל משתנה. מוצרים מדהימים יוצאים לשוק, דברים שאנחנו חשבנו שהם מדע בדיוני, פתאום בתקופה נורא קצרה הופכים להיות מציאות. אבל רגע, אולי לפני שאנחנו נדבר על העתיד, אני רוצה שנדבר על העבר. אני רוצה שנעשה את מבחן 50 מיליון המשתמשים, אנחנו נבדוק בתוך כמה זמן לקח להמצאות גדולות מההיסטוריה להגיע ל-50 מיליון משתמשים. אז יש לנו את הטלוויזיה, אין ספק, המצאה גדולה. כמה זמן לקח לטלוויזיה להגיע ל-50 מיליון משתמשים? בערך 13 שנים. כמה זמן זה לקח לרדיו? בערך 38 שנים. כמה זמן זה לקח לטלפון? 75 שנים. כמה זמן זה לקח ל-Angry Birds? בערך 38 ימים להגיע ל-50 מיליון משתמשים. קצב השינוי הולך וגובר, והקצב הוא מסחרר. גם היכולת שלנו כאנושות לקחת המצאות חדשות ולהתחיל לעשות בהם שימוש, היא מסחררת ומטורפת. זו הרצאה על סייבר סקיורטי, ולפעמים אנחנו מרגישים שאנחנו שומעים יותר מדי על סייבר. בכל מקום אנחנו שומעים סייבר, אנחנו קוראים על זה, אנחנו שומעים על זה הרצאות, אנחנו לומדים על זה, וקצת לפעמים נדמה לנו שאנחנו שומעים יותר מדי על סייבר. אבל האמת היא שונה. מהי האמת? האמת, אחד החוקים החשובים ביותר בתחום הסייבר, זה ששינוי שווה הזדמנויות חדשות, פלוס איומים חדשים. ואם אנחנו מאמינים שהעולם שאנחנו הולכים לראות בשנים שיבואו הוא עולם טכנולוגי יותר, עם הרבה מאוד המצאות חדשות, עם הרבה מאוד טכנולוגיות חדשות, אנחנו יודעים שלאותם אנשים שעוסקים בתחום ההגנה מפני הבעיות, הולכת להיות הרבה מאוד עבודה. ואלו שמכם שחושבים מה הולך להיות המקצוע שלהם בעתיד, בהחלט צריכים לשקול לעסוק בתחום ההגנה הזו, אז ההגנה הזו על מערכות מידע. אלה שני צדדים של אותו מטבע. כשהמצאנו את הסירה, וואו, פתאום אנחנו יכולים לעשות דברים מדהימים. דברים שאף אחד לא חשב עליהם קודם. אנחנו יכולים להגיע למקומות שאף אחד לא חשב עליהם קודם. אבל גם נוצרו אין סוף בעיות מסוג חדש, וסיכונים מסוג חדש. גם עליהם אף אחד לא חשב קודם. ובדרך כלל אנחנו כבני אדם טובים יותר בזיהוי הזדמנויות, מאשר מה? בדיוק, בזיהוי הבעיות, בזיהוי האיומים. ולכן אנחנו ממציאים את אותם כלי הבטחה שנועדו לצמצם את האיומים האלה, בדרך כלל שנים רבות אחרי שאנחנו ממציאים את אותה טכנולוגיה. עכשיו, האם אייפון כל כך שונה מסירה? תראו, כשאנחנו מסתכלים על העתיד ואנחנו חייבים, אמרנו שאנחנו חייבים להסתכל על העתיד בשביל לנסות להבין
מה הולך לקרות. כשאנחנו מסתכלים על העתיד, אנחנו מבינים שאנחנו הולכים, שהולך להיות בעיה, שהולכת להיות בעיה גדולה. אנחנו כבר יודעים את זה היום, אבל רגע לפני שאנחנו נדבר, על מה הולך לקרות בעתיד, בואו נראה מאיפה באנו. בואו נעבור רגע על האבולוציה של הפשע, על האבולוציה של איום הסייבר. נראה מאין הגענו בשביל להבין לאן אנחנו הולכים. 1988, שם מתחיל הסיור שלנו, באותן סמטאות חשוכות של העולם הווירטואלי. ב-1988, אני מניח שרובכם נולד אחרי? לא. מי נולד ב-1988? מי נולד לפני? כן, מי נולד אחרי? אוקיי, חשבתי שיש פה כמה מורים, אין פה מורים, הורים, לא, כלום. אוקיי, 1988, שנות האבן, אני יודע, כן, תקופת המערות, אנחנו אז חיינו במערות, היה וירוס שנקרא פינג פונג. מה הווירוס הזה עשה? אם נדבקת, היית רואה את הכדור הלבן הזה קופץ לך על המסך. זה כל מה שהוא עשה. מדהים. מה המטרה של הווירוס הזה? להראות מי הבוס. ההאקר שכתב אותו רצה להראות, והאקר זה לאו דווקא דבר רע, האקרים יכולים להיות דברים טובים, תודה קרן. ההאקר שכתב אותו, כל מה שהוא רצה להראות זה כמה אני מוצלח וכמה אתה לא. והווירוס הזה התפשט דרך דיסקטים. 1988. אחר כך אנחנו מתקדמים, 1992, שוב, היסטוריה עתיקה. ב-1992 יצא הדבר הזה שנקרא Windows 3.1, אני לא יודע אם אתם מכירים את הווינדוס הזה, זה הגרסה הראשונה של הווינדוס שממש תפסה ואנשים התחילו להשתמש בה, אבל גם התפרץ וירוס שנקרא מיכאל אנג'לו. למה קראו לווירוס הזה מיכאל אנג'לו? כי הווירוס הזה התפרץ ביום הולדת של מי? מיכאל אנג'לו, נכון? אנחנו כמובן מדברים על הצייר ולא על הצב נינג'ה. ומה הווירוס הזה עשה? כל מה שהוא עשה, זה מחק לך את המחשב ברגע שהוא עבד. ואז כל חברות הגדולות, כל חברות ההבטחה הגדולות בעולם, כל מומחי הסייבר הגדולים בעולם, התכנסו והחליטו איך הם הולכים להתמודד עם הווירוס הזה, הם הוציאו הודעה לכל האנשים שיש להם מחשבים, לא נדליק את המחשב באותו יום. וככה התמודדו עם הווירוס הזה. כל מה שהווירוס הזה עשה, זה נזק, כל מה שהוא רצה, זה להרוס, לא היה שום דבר מעבר לזה. 2004 קורה משהו מדהים, מה קרה ב-2004 שהוא נורא חשוב? פייסבוק, פייסבוק, מבזבז את החיים של האנשים כבר החל מ-2004. אבל חוץ מפייסבוק קרו עוד כל מיני דברים מעניינים. הווירוס הראשון שבעצם מייצר נזק משמעותי לרכיבים אמיתיים בעולם הפיזי. זה וירוס שעבד בעולם הווירטואלי, תקף מחשבים, קפץ לעולם הפיזי ובעצם ייצר נזק. כל מיני חברות לא יוכלו לגשת ללוויינים שלהם, כל מיני חברות היו צריכות לבטל את הטיסות, וכל מיני בנקים לא יוכלו לאפשר שירותים בנקאיים. הווירוס לא התכוון לעשות את זה, אבל בגלל שבנקודה הזו בזמן האנושות כבר הייתה די תלויה במחשבים, פתאום אנחנו גילינו שנזקים שקורים בעולם הטכנולוגי הזה, בתוך ה-0 וה-1, פתאום יכולים לייצר נזק אמיתי בעולם הפיזי. 2005 הייתה נקודת מפנה חשובה. ב-2005, אני צריך להסביר את התמונה הזו אולי. הבן אדם שכתב את הווירוס רצה לאפשר לאימא שלו למצוא עבודה. אז הוא אמר שהיא כתבה את זה, אז זה לא משנה, תמונה מטופשת. 2005 התחיל השינוי המשמעותי, כי מה קרה ב-2005? אנשים התחילו לשלם באינטרנט בכרטיסי אשראי. ברגע שהתחלנו לשלם באינטרנט בכרטיסי אשראי, הפשע התחיל להבין, אלו שהובילו את הפשע התחילו להבין שאפשר לעשות אין סוף כסף באמצעות פשעים באותה נקודה בזמן. ולכן אנחנו ראינו את העולם הזה מתחיל להיות יצירתי, משוכלל ומדהים. 2005 זה הייתה נקודת המפנה. בואו נראה מה קרה מ-2005. השלב הראשון מ-2005 מתחיל בשאלה מי ראה את הסרט הזה. מלכוד עם קטרין זטה ג'ונס ושון קונרי. כמובן שאת ראית. אתה זוכר אולי איך הוא מתחיל? הבן אדם היחידי פה חוץ מקרן שראה את הסרט? אתה לא זוכר. אוקיי, אז אני אספר לכם איך הוא מתחיל. זה בסדר, גם אני לא לגמרי זוכר. קטרין זטה ג'ונס המהממת, לבושה בבגדים שחורים צמודים, עומדת על קצה של גורד שחקים, קופצת למטה, יש איזשהו מכשיר שעוצר אותה בדיוק בקומה ה-33, היא עושה חור בזכוכית, היא נכנסת הפוך למרות שהיא לא באמת חייבת, היא מורידה מעצמה את הכבל, עושה שני סלטות ושפגט בשביל לעבור מתחת ללייזרים, מגיעה לחדר של המנכ״ל, בחדר של המנכ״ל יש ציור, את הציור הזה היא רוצה, היא מנתקת את מערכת ההזעקה מאחורי הציור, מורידה אותו מהקיר, ועכשיו היא עושה משהו מעניין. היא לוקחת את הציור הזה, היא מגלגלת אותו, היא שמה אותו במעטפה, רושמת על המעטפה את הכתובת שלה, ושמה את זה בעגלה של הדואר. היא יוצאת מהארגון בלי לקחת שום דבר. מי גונב בשבילה את הציור מתוך הארגון? הדואר, איש הדואר, הארגון תוקף את עצמו. וזה היה טרנד מאוד מעניין שאנחנו ראינו. אנחנו ראינו יותר ויותר פושעים, עושים חלק מהפשע לבד, וחלק מהפשע בעצם משתמשים בתהליכים חוקיים. מקרה שהיה כך היה,
הפיצריה הייתה פיצריה בישראל ולא רציתי לחשוף את שמה, אז במקום זה לקחתי פיצה קליפורניה, אם מישהו מכיר אותם תמסרו להם שאני מתנצל. פיצה קליפורניה, מישהו הקים אתר מתחזה לפיצה קליפורניה, האם זה קשה להקים אתר מתחזה? לא, זו עבודה די פשוטה, נכון, אבל למה בכלל אנחנו רוצים להקים אתר מתחזה? התשובה זה שאנחנו לא רוצים להקים אתר מתחזה. חברים, הבחור הזה אבל הקים אתר מתחזה באמת בשביל לגנוב כרטיסי אשראי. עכשיו עשינו את זה, הקמנו את האתר מתחזה, עומד בפנינו אתגר, מה האתגר שעומד בפנינו? בדיוק, איך אנחנו גורמים לאנשים להגיע לאתר המזויף ולא לאתר המקורי? אז יש הרבה דרכים לעשות את זה. וירוסים, התקפות רשת, כל מה שפישינג וכל מה שאתם שמעתם עליו או לא שמעתם עליו. אבל הבן אדם הזה או שלא רצה לעבוד קשה או שלא ידע איך לעשות את זה. ולכן מה הוא עשה? הוא פשוט, אתם יודעים שבגוגל יש כישורים ממומנים, אתם זוכרים את עניין הכישורים הממומנים בגוגל, שאתה מחפש והם מקפיצים לך דברים? הוא פשוט פרסם את האתר שלו בגוגל ואמר, זה ממשק אוטומטי, לא צריך לדבר עם אף בן אדם, אמר, גוגל, כל מי שמחפש פיצה קליפורניה, תקפיץ לו למעלה את האתר שלי. וזה באמת עבד, והרבה מאוד אנשים נפלו בפח. אם הוא היה קצת יותר חכם, אחרי שאנשים הזמינו אצלו באתר, מה הוא היה עושה? נכון, מזמין באתר המקורי, או כותב תוכנה שעושה את זה אוטומטית. והוא לא עשה את זה, והוא לא לקח בחשבון שאנשים בלי פיצה זה אנשים מאוד מסוכנים. בתקופה נורא קצרה תפסו אותו והכניסו אותו לכלא. בסדר, האבולוציה ממשיכה, אנחנו מגיעים לשלב הבא. השלב הבא הוא שבעצם יש הרבה מאוד פשעים שדורשים ידע נרחב. ידע אולי יותר ממה שיש לך. ואז התחילו להיווצר קבוצות סטארט-אפ של פשע. אנשים מומחים מדיסציפלינות פשע שונות, שהם מומחים בדברים שונים, התחילו לעבוד ביחד בחברת סטארט-אפ במטרה להוציא לפועל פשעים משוגעים ומטורפים. החבר'ה האלה עובדים כמו חברת סטארט-אפ, יש להם תקציבים, יש להם לוחות זמנים, יש להם ימי כיף וימי עיון, יש להם בונוסים למצטיינים, כמו שאתם יכולים לנחש, יש תהליך אחד שהוא קצת שונה, שהוא תהליך הפיתורים, אבל למעט תהליך הפיתורים, החברה הזו ממש עובדת כמו חברת סטארט-אפ לכל דבר, ומי שם את הכסף? הפשע המאורגן. הפשע המאורגן מבין היום שיותר משתלם לו לעשות פשעים בעולם הווירטואלי, מאשר לעשות סחר בסמים. אתה נתפס כפושע הרבה יותר חיובי, הסיכון משמעותית נמוך יותר, היכולת שיתפסו אותך משמעותית נמוכה יותר. אנחנו ממשיכים באבולוציה, ואנחנו מגיעים לתחום מטורף ומדהים. סליחה, רגע, לפני תחום מטורף ומדהים, לא יודע למה זה קפץ על הזה. אני רוצה להגיד שהכוח שהטכנולוגיה נתנה לכל אחד מאיתנו, מאפשר לנו לעשות דברים מדהימים. ואנשים מנצלים את הכוח הזה לכל מיני צורות. ברמת יד, מי שמע על אנונימוס? אנונימוס, מדהים. מי לא שמע על אנונימוס? לא, אל תענו לי. מדהים, אנונימוס, אוקיי, קבוצה של האקרים. אתם יודעים שאנונימוס תוקפים את איראן ותוקפים את ארצות הברית ותוקפים את סין ותוקפים את רוסיה ואת מי עוד? את ישראל. לאנונימוס הם לא סתם תוקפים את ישראל, יש להם מבצע כנגד ישראל. אתם יודעים איך קוראים למבצע הזה? אופ ישראל, יפה מאוד. אופריישן ישראל. אנונימוס כבר קרוב לארבע שנים אחת לתקופה מתאגדים ותוקפים אותנו. מישהו יודע איך אנונימוס מודיעים לנו שהם מודיעים לתקוף אותנו? באמצעות וידאו, נכון? מישהו ראה אי פעם וידאו של אנונימוס, תרים את היד? בהרצאה הקודמת? של מי? של מולי. מצוין, חסכת לי זמן. רגע, הראית את הסרט או הראית שקף? אז מי אמר שהוא הראה שקף? מישהו לא הקשיב לך. אוקיי, אני מדלג על זה הלאה. אוקיי, מדלג על זה הלאה, יופי, מעולה. אני מדלג על זה או ממשיך הלאה? אין מדלג על זה הלאה. אוקיי, יש, אמרנו שיש התארגנות לחברות סטארט-אפ של אנשים מדיסציפלינות פשע שונות שמתחילים לעבוד ביחד במטרה להוציא לפועל פשעים מטורפים. אבל תראו, זה לא כזה פשוט להאקרים ולכל מיני סוגים של פושעים למצוא אחד השני. זה לא שיש מסיבות פנויות להאקרים ופושעים. שלום, אני האקר, אני מחפש פושע, עם חוש הומור, עם אפשר שאוהב ג'אווה, לא יודע. אני יודע, זה מטופש. ובכל זאת, בא מישהו ואמר, קשה לכם למצוא אחד את השני? אין שום בעיה. אני סוגר לכם את הפינה הזו, ואז קם תחום שנקרא Crime as a Service, שירותי פשיעה בתשלום. מעכשיו אתה כבר לא צריך להכיר את הבן אדם שאתה משתף איתו פעולה. אנשים מתחילים למכור את השירותים שלהם, והיום אתה יכול לקנות דברים מדהימים ומטורפים. זהויות, כרטיסי אשראי מזויפים, אתה יכול לשלם על מישהו שיפרוץ לאתר, אתה יכול לשלם על מישהו שיעשה הכל. באמת מדהים, מדהים, מדהים. אוקיי, כמה זמן עוד יש לי? 40 דקות? יופי. לא, כמה זמן? דקה וחצי? אנחנו ברבע מצגת. לא, סתם. דקה וחצי. דקה וחצי. אוקיי, אז אני אסכם. אז מה? שתיים וחצי. אוקיי, אז אני אסכם את המצגת. למרות שרציתי לדבר איתכם על העתיד, אני ארוץ קצת קדימה, רק רציתי להגיד לכם שהעתיד הוא עתיד משוגע. אנחנו מדברים על ה-Internet of Things. מי שמע על ה-Internet of Things שירים את היד?
זה היה בהרצאה הקודמת, בסדר, אני לא התכוונתי להרצות על זה, זה בסדר, אני ידעתי שזה היה בהרצאה הקודמת. זה היה מתואם, כי אנחנו יושבים לפני כל הרצאה כזו כולנו ומתאמים את הנושאים, כמו שאתם יכולים לראות מהמצגת שלי. אז ה-Internet of Things זה בעצם מגה טרנד, שבתוך הטרנד הזה יש טרנדים שהם משמעותיים, טרנדים כמו רובוטים, כמו מחשוב לביש. מה זה מחשוב לביש, אתם יודעים? זה היה בהרצאה הקודמת, אני יודע. בתים חכמים, ביוטק וכו', אלה טרנדים מדהימים, וכל אחד מהם הולך לייצר הזדמנויות חדשות ו... איך סיכונים חדשים. וזה אולי המסר המרכזי שרציתי להעביר לכם בהרצאה הזו, שכל שינוי, כל טכנולוגיה חדשה, הולכת להביא הזדמנויות חדשות ואיומים חדשים. רציתי לדבר איתכם על הנושא הזה של המכוניות ללא נהג, אני אתן לכם דוגמה אחת, ואז, ובזה אנחנו נסיים את ההרצאה. אוקיי, מכוניות ללא נהג, שזה דבר מדהים, איך נראות מכוניות ללא נהג מהעיניים של האקרים. אוקיי, אז זה הולך כך. אנחנו נשמע מוזיקה עכשיו, כי אני רציתי להוסיף מתח, אז הוספתי מוזיקה. תקשיבו. אתם מרגישים מתח? זה עובד? לא יודע אם זה עובד. יש מתח? יופי. אז מה אנחנו הולכים לראות? אתה ישן במכונית. אתה ישן במכונית כי אין הרבה דברים לעשות, חוץ מלישון במכונית, הכל כבר קורה אוטומטית, מכוניות ללא נהג. ה-GPS מכוון לקחת אותך הביתה. כמו כל יום במשך החודשים האחרונים, אתה מצפה להתעורר בבית, אבל אתה לא יודע שיש איזשהו האקר, קרן אלעזרי כזה, אבל רע, לא טוב כמו קרן, שפורץ לך לדוח ה-GPS ומשנה את היד של המכונים. אתה מתעורר בשביל לגלות שאתה במקום זר שאף פעם לא ראית, מסביב יש שלושה אנשים שנשק, עם נשק, ואתה מגלה שנחטפת בכלל בלי שאף אחד היה צריך להגיע אליך. עכשיו, זה אחד האיומים שאנחנו נראה במכוניות ללא נהג. מאוד מעניין לעשות את המשחק הזה, לחשוב מה יכול לקרות, זה מקום שהדמיון יכול לפעול בו בצורה נהדרת. אני מדלג על הדוגמה השנייה, והשקף והדבר האחרון שאני רוצה להגיד לכם, כן, זה חתול, זה היה... חתול, לאן אנחנו הולכים מכאן? אלברט איינשטיין אמר את המשפט שאולי חלקכם מכירים, אני לא יודע באיזה כלי מלחמה השתמשו במלחמת העולם השלישית, אני יודע שברביעית זה יהיה מה? מקלות ואבנים, נכון? כי הרגילו אותנו לחשוב שזה עלול להיות העתיד הגרוע ביותר של האנושות, פצצות של העולם הפיזי. ככל שאנחנו הופכים להיות יותר תלויים בטכנולוגיה ואנחנו הופכים להיות יותר ויותר תלויים בטכנולוגיה, אנחנו מבינים שפצצות וירטואליות יכולות להיות אולי האיום הגדול ביותר על האנושות. הרגילו אותנו לחשוב שחיילי עתיד יראו כך, אנחנו מבינים שאנחנו נהיה חייבים גם חיילי עתיד שנראים כך. העולם הופך להיות יותר וירטואלי, ואנחנו רואים את האיום הולך וגובר. אנחנו צריכים להיות אמיצים בהתמודדות עם האיום הזה, ולדעת איך למנף את הטכנולוגיה. והדבר הכי חשוב שאני רציתי להגיד לכם, זה אנחנו צריכים מוחות טובים בשביל לייצר עתיד בטוח. בשביל זה נורא נורא התרגשתי להגיע לכאן. אתם דור העתיד, אתם הולכים לפתור לנו את הבעיות של העתיד. אני רוצה להראות לכם, רגע, לא, אל תמחאו לי כפיים, עוד לא סיימתי, אני יודע שאתם רוצים שאני אלך. חכו. 20 שניות אחרונות של סרטון קצר שמדבר על שימוש נבון בטכנולוגיה, נורא חשוב לראות, ובזה אני מסיים. אמא... זה היה בהרצאה הקודמת? אה? אה, שלי. אמא... Emma. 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 תודה רבה, היה לי ממש כיף, אתם מדהימים, תודה, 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 תודה. תודה.